אז העוגן להיום, התרגול, יהיה הצהרה ושאלה. רק ההצהרה תבוא הפוך ממקום של מי שאני. מה זה אומר? בעצם לאתגר את הדממה שלא משתנה עם ההצהרות. אז זה ניתן דוגמה, מי שאני מושפע ממחשבה, האם זאת האמת? מי שאני בתנועה, האם זאת האמת? מה שהתודעה חובה משפיע על מי שאני, האם זאת האמת? למי שאני יש העדפה, האם זאת האמת? מי שאני שופט, האם זאת האמת? בעצם ברגע שבאים מהכיוון הזה, זה חושף את האשליה לראות מה אני לא. בהיר? מי שזה בהיר? יש שאלות לגבי זה? נעשה סיבוב, סבב כזה שכל אחד ישתף, בסדר? אז ננוע ככה. למי שאני יש משיכה ותחייה, האם זאת האמת? וכמובן לא עונים על השאלה, רק מתבוננים. למי שאני יש העדפות, האם זאת האמת? מי שאני מופיע ונעלם, האם זאת האמת? מי שאני חושב ששליטה תהיה טובה בשבילו, האם זאת האמת? אז מי שאני חושב, האם זאת האמת? ישר אתם יכולים לבוא עם עוד הצהרה, שרק תבהיר את זה. אני רוצה להשתחרר, אבל אני זאת האמת. מי שאני שתהיה להתווכח, אני זאת האמת. מי שאני לא משוחרר, אני זאת האמת. מחשבה יכולה לחסות על מי שאני, האם זאת האמת? שאני